אני לא יודע אם אתם, כמה אתם מודעים, כמה היהדות הייתה דומיננטית בסלוניקי. אתם יודעים שבראשית המאה ה-20, מרבית תושבי העיר, העיר הזאת הייתה מורכבת ממיעוטים שונים. היו בטורקים, היו ביוונים, היו בבולגרים, היו אפילו אוקראינים, היו באלבנים. המיעוט הגדול ביותר היה המיעוט היהודי. היהודים היו קרוב ל-40-50% מתושבי העיר. לו הילכת ברחובות האלה, למשל, בסוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20, לא שמעת יוונית, לא שמעת טורקית, השפה השלטת הייתה ספניולית, לדינו. היהודים לא דיברו יוונית, הם דיברו ביניהם בלדינו, זאת הייתה השפה השלטת. הנמל היה סגור בשבת, כי היהודים הפעילו את הנמל. עכשיו, השכונה הזאת הייתה שכונה יהודית, הבניין הזה היה מוסד טורקי, אבל קראו לו החמם היהודי, כי הוא היה מבוקם בתוך השכונה היהודית. הטורקים בכל מקום שהם שלטו, הקימו שלוש מוסדות עיקריים. אחד זה חמם, השני זה שוק, בזאר, בזאר טורקי, והמוסד השלישי זה המסגד, בית תפילה, צריח. היוונים, כשחזרו לשלוט בעיר, הורידו, גירחו את כל הצריחים. אין יותר, לא רצו זכר לטורקים. הורידו את כל הצריחים, רק צריח אחד נשאר בסלוניקי, ואתונה לא תמצא אפילו צריח אחד. היום באתונה יש קרוב לרבע מיליון מוסלמים. ממשלת יוון לא נותנת להם להרים ולו צריח אחד. אתם רוצים להתפלט, תפלו בחדרים, במרתפים, אין להרים צריח. זה מזכיר לנו את הטורקים, אנחנו... היוונים לא אוהבים מוסלמים. זה שלפעמים הם אנטי-ישראלים זה משהו אחר, אבל הם לא, אל תחשדו בהם שהם אוהבים מוסלמים. רגע, פה היה חמם, נכון? פה היה חמם, היה יהודי.